יופי שחזרתם. היום נכיר את שורשי היחידה מסדר n וכמה תכונות ותופעות מאוד מעניינות שמאפיינות אותם. אז קודם כל נראה מי הם. בואו נתחיל. אז הנה ההגדרה. יש לי n מספר טבעי שהוא גדול שווה 2, כי אנחנו עומדים להוציא שורשים. השורשים מסדר n של 1 נקראים שורשי היחידה מסדר n. של 1, של המספר 1, כי 1 נקרא איבר היחידה. ולכן שורשי היחידה זה השורשים של 1. מה זה אומר שורשים? אני מזכירה לכם. כלומר, זה כל המספרים המרוכבים x, שכשאני אעלה אותם בחזקת n, אני אקבל בסוף את המספר 1. בואו נראה דוגמה. נחשב את שורשי היחידה מסדר 3. שימו לב, אני רוצה לחשב שורש מסדר 3, לא כתוב של מי, אבל כתוב שורשי היחידה, אז אני כבר יודעת, זה של המספר 1. אז אנחנו כבר יודעים לעשות את זה, להציב בנוסחה, יש לנו שורש שלישי של 1, 1 פירושו 1 סיס 0, ולכן זה שורש שלישי של 1 סיס 0 פלוס 360k חלקי 3. ואם אנחנו כותבים את הכל מאוד יפה ומסודר, סיס 120k, אלה שורשי היחידה מסדר 3. מאחר ו-120k זה זוויות שאנחנו יודעים לכתוב בצורה אלגברית, בואו נכיר אותם, נכתוב אותם בצורה מפורשת. Z1 זה סיס 0, כלומר 1, Z2 זה סיס 120, כלומר מינוס חצי ועוד שורש 3 חלקי 2i, ו-Z3 יהיה מינוס חצי מינוס שורש 3 חלקי 2i. כלומר, זה שאחד בחזקת 3 שווה ל1 זה לא מפתיע, אבל תחשבו על זה, שאם אתם לוקחים את מינוס חצי ועוד שורש 3 חלקי 2i וכופלים אותו בעצמו 3 פעמים, בסוף תקבלו את 1. מפתיע, אבל זה מה שיוצא, ולכן זה שורש יחידה מסדר 3. בואו נראה רגע את המקרה הכללי, איך יראו כל שורשי היחידה מסדר n? מאוד פשוט, אנחנו בסך הכל במקום 3 כותבים n. אז במקום לקבל 360 חלקי 3, יהיה לנו 360k חלקי n. הנה כל שורשי היחידה מסדר n. אנחנו לוקחים 0, 1 עד n מינוס 1, למה? כי אחרת אנחנו מתחילים לחזור על עצמנו. עכשיו בואו נראה תופעה מאוד מעניינת של השורשים האלה. אנחנו זוכרים בתכונות השורשים שאמרנו, כל השורשים מסדר n של מספר כלשהו, בפרט של 1, מפוזרים על מעגל סביב הראשית ברדיוס שורש n של 1, כלומר 1, ובמרחקים שווים. בואו נראה דוגמה. הנה את מערכת הצירים שלנו, הנה המספר 1, והנה מעגל היחידה. כל השורשים מסדר n יימצאו על המעגל הזה. שורש n של 1 זה 1, ולכן גם z, כלומר המספר 1 נמצא על המעגל, וגם השורשים שלו יימצאו על אותו מעגל. בואו נראה דוגמה. נניח למשל ש-n שווה ל-12. zk שווה לסיס 30k, חילקנו 360 ב-12, אנחנו מקבלים 30k. עכשיו תראו מה קורה. הנה כל 12 השורשים, כולם נמצאים על המעגל. מה המרחק בין כל אחד מהשורשים האלה? זוכרים? 360 חלקי n. במקרה שלנו, 30. אנחנו מתחילים בשורש הראשון, במקרה הזה 0, 30 מעלות, 30 מעלות, 30 מעלות, הנה כל השורשים. את כל זה אנחנו כבר יודעים, לא חידשתי לכם כלום. חוץ מזה שגם z וגם השורשים הם על אותו מעגל. עכשיו תסתכלו מה קורה. אני בוחרת למשל את k שווה 2. מי זה z2? z2, כש-k שווה 2, יש לי 30 כפול 2, זה, הנה הוא. z0, z1, z2. עכשיו תראו, אני לוקחת אותו ומעלה אותו בחזקת 3. אני אקח את z2 ואני אעלה אותו בחזקת 3. בואו נראה מה נקבל. z2 בשלישית, זוכרים מה דמואבר אמר לנו? תעלי בחזקת 3 את המודול, לא צריך, זה 1, ותכפלי ב3 את הארגומנט. סיס 30 כפול 2 בחזקת 3. שימו לב, אני לא כותבת 60, אני משאירה את זה כ-30 כפול 2. עכשיו אני צריכה לכפול ב3, כלומר יהיה לי 30 כפול 2 כפול 3. אבל 2 כפול 3 זה 6, אז תראו מה קרה, יש לי 30 כפול 6. 30 כפול 6, רגע, זה אומר ש-k שווה 6. כלומר, קיבלנו את z6.
הנה הוא. הנה Z6. שימו לב, לקחתי את Z2, העליתי אותו בחזקת 3, התקדמתי 3 צעדים והגעתי ל-Z6. קיבלנו שורש אחר מסדר 12. לוקחים שורש מסדר 12, מעלים אותו בחזקה, מקבלים עוד פעם שורש מסדר 12. מעניין. אם אני אקח למשל את השורש הזה, לא משנה כרגע מה המספר שלו, ואני אעלה אותו בחזקת 10, מה זה אומר? שאני צריכה להוסיף כל פעם, לכפול K עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם 10 פעמים. אני אתחיל מפה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אני אגיע לכאן, לשורש אחר. בואו נכתוב את זה בצורה מסודרת. הנה המסקנה שקיבלנו כאן. קיבלנו שאם ZK הוא שורש יחידה מסדר N, אז לכל M טבעי, לא משנה איזה M טבעי תיקחו, תעלו אותו בחזקה, קחו את ZK, תעלו בחזקת M, תקבלו שורש יחידה אחר מסדר N. בואו נוכיח את זה, הראיתי לכם את זה על המעגל, הדגמתי לכם את זה עם Z2, בואו נראה את זה קורה באמת. שורשי היחידה נראים ככה, אני מזכירה לכם. ומי זה K? כל מספר שלם שאנחנו רוצים. ושוב, לא לשכוח, אנחנו בוחרים K שווה 0 עד N מינוס 1, רק מסיבה אחת, כי אני מעוניינת לקחת את המספרים השונים, אני לא רוצה לחזור על עצמי שוב ושוב ושוב. עכשיו, בואו נחשב את ZK בחזקת M, כשאנחנו משתמשים בנוסחת דה מואבר. לעלות בחזקת M פירושו, לכפול את הזווית ב-M. עכשיו, K כפול M, בואו נקרא לזה S. K מספר שלם. M מספר טבעי. שלם כפול טבעי, זה שלם אחר. נקרא לו S. מה קיבלנו? סיס 360 חלקי N כפול S, כש-S הוא שלם. רגע, זה בדיוק מה שכתוב כאן. 360 חלקי N כפול K. K, S, לא זה מה שמשנה. משנה שזה מספר שלם, ולכן קיבלנו שוב פעם שורש יחידה. נחמד. סיימנו את ההוכחה. נשאלת השאלה, האם מסקנה זו נכונה גם עבור מספר שהוא לא אחד? מה זה אומר? אם אני רוצה לקחת מספר Z שהוא לא אחד, ואני לוקחת את ZK שהוא שורש מסדר N שלו, אני שואלת את עצמי, אם אני אעלה אותו בחזקת M, אני אקבל שורש אחר של Z מסדר N? זה מה שאני שואלת את עצמי. התשובה היא לא בהכרח. בואו ננסה להבין למה, מה מקלקל לנו, או לפחות משהו שמתקלקל. אז תסתכלו, ראינו שלכל השורשים יש את אותו מודול, זו אחת התכונות שראינו. אם אני לוקחת שורש ומעלה בחזקה, אם הוא יהיה גם כן שורש, חייב להיות לו את אותו מודול. ל-ZK ול-ZK בחזקת M חייב להיות אותו מודול. המודול של ZK יהיה שווה שורש N של R, R בחזקת 1 חלקי N. זה המודול שלו. מה קורה אם אני מעלה את ZK בחזקת M? מה קורה למודול? המודול מועלה בחזקת M גם כן, ולכן אני אקבל שהמודול החדש זה לא 1 חלקי N, זה לא R בחזקת 1 חלקי N, זה R בחזקת M חלקי N, ולכן אם R שונה מ-1, זה לא יהיה אותו מודול. השורשים לא יהיו בכלל על אותו מעגל, הם לא יכולים להיות שורשים אחרים כשאני מעלה בחזקה, הם עוברים לי למעגל אחר. זה נמצא על מעגל ברדיוס R בחזקת 1 חלקי N, וזה רדיוס כשM טבעי קצת יותר גדול, כי העלינו את זה בחזקת M. עכשיו יש לי פה מספר קצת יותר גדול. עברנו למעגל אחר, אז הם לא יכולים להיות. אוקיי, אז אתם יודעים מה? בואו נשאר עם מספרים בעלי ערך מוחלט אחד, שלא יעברו לי למעגל אחר, שישארו לי על מעגל היחידה. אז אני שואלת, אם המספר שלי הוא לא אחד, אבל יש לו ערך מוחלט אחד, בעל מודול אחד, יש הרי אינסוף מספרים כאלה. אולי שם אני אתפוס אחד, שהוא לא אחד, מישהו אחר, ואני אקח את השורשים שלו ואני אעלה בחזקה, אני אקבל שורש חדש. זה מה שמעניין אותי לבדוק. והתשובה היא, גם שם זה לא עובד. שימו לב, בואו נראה דוגמה. הנה לנו איזשהו מספר אחר, זה לא אחד,
ואנחנו מוציאים לו, מסתכלים, הנה ערך מוחלט שלו, הוא 1. בואו נעביר אותו לייצוג טריגונומטרי, סיס 30, כי אני נמצאת על הרביע הראשון. ועכשיו נוציא שורש, למשל, שורש 5, לא משנה איזה. מה היו השורשים? לפי הנוסחה שלנו, שורש 5 של 1 זה 1, כמו שרצינו, נשארים על אותו מעגל. המספר במעגל היחידה והשורשים שלו על מעגל היחידה. והנה השורשים, סיס 6 ועוד 72K. K כמובן שווה 0 עד 4. בואו נסתכל עליהם בצורה מפורשת, נציב את ה-K, הנה 5 השורשים. מה הם הזוויות? 6, 78, 150 וכן הלאה. אלה הזוויות שמתקבלות. עכשיו בואו ניקח אחד מהם ונעלה בחזקה. למשל, אני לוקחת את Z 0 ומעלה בריבוע. הזווית 6 כופלים ב-2, מקבלים סיס 12. זה לא שורש. זה לא 78, זה לא 150, זה לא 220, זה לא שורש חדש. נכון, אם הייתי לוקחת את Z0 ומעלה בחזקת 25, אז הייתי מקבלת שורש אחר, הייתי מקבלת את סיס 150, אבל לא אם אני אעלה בחזקת K כלשהי. חזקות מסוימות כן יובילו אותי לשורש חדש, אבל לא כל חזקה שבא לי, כמו שקרה לנו, בשורשי היחידה. אז התופעה הזו לא עוברת למספרים בעלי מודול אחד. למה זה קורה? מה ההבדל? אני אראה לכם את ההבדל. הנה, זה השש הזה שנמצא פה. בשורשי היחידה, לו הייתי לוקחת שורשי יחידה מסדר 5, 6 לא היה. היה לי רק 72. לעלות מספר בחזקה זה לכפול ב-K. אבל פה יש לי הזזה. השש הזה מקלקל את כל הרעיון, כי אני לא מתחילה מה-0, אני מתחילה קצת מוזז, לכן אני צריכה לעשות כמה סיבובים עד שאני אגיע שוב פעם למקום הזה, שממנו התחלתי בהזזה של 6. ולכן, אם המספר הוא לא 1, אבל מודול 1, ההזזה הזאת מקלקלת. ואם המודול הוא לא 1, שם בכלל אין מה לדבר, אנחנו עוברים למעגל אחר לגמרי. טוב. כמו שאמרנו, זה כמובן לא שורש. בואו נראה עוד מסקנה שאנחנו יכולים לקבל על שורשי היחידה. נחזור חזרה לשורשי היחידה מסדר 12, ונסתכל שוב פעם על Z2. בואו נראה עוד תופעה מעניינת. אני לוקחת את Z2 בחזקת 12 שווה 1. זוכרים? כל ZK מעלים בחזקת 12 ומקבלים 1. זאת ההגדרה של שורש מסדר 12. את זה אני יכולה לכתוב טיפה אחרת. חוקי חזקות, במקום 12, בגלל שאני יכולה לכתוב אותו כמכפלה של שני מספרים, בואו נכפול. במקום 12 נכפול את 3 ו-4. עדיין שווה ל-1. בצד ימין לא נגעתי, לא עשיתי שום דבר. עכשיו תסתכלו, נשתמש בחוקי חזקות. Z2 נעלה אותו בחזקת 3, ואחרי זה בחזקת 4. רגע. אבל Z2 בשלישית אנחנו כבר מכירים אותו, נכון? זה Z6. Z6 ברביעית שווה ל-1. רגע, Z6 ברביעית שווה ל-1, זה אומר ש-Z6 הוא בכלל שורש מסדר 4 של 1. מה זה אומר? זה אומר שיש לי כאן את Z6 שהוא שורש יחידה מסדר 12 וגם מסדר 4. כמובן שיש עוד כמה כאלה. יותר מזה, שורשי היחידה מסדר 12 מכילים בתוכם גם את שורשי היחידה מסדר 4. כי יהיו לי עוד מספרים שכשאני אעלה אותם, פה התחלתי מ-Z2, אבל אם הייתי מתחילה מ-Z5 או Z אחר, הייתי מקבלת בשלישית שורש יחידה אחר, כי כבר אמרנו, כל שורש יחידה תעלו בחזקה, תקבלו שורש יחידה אחר. עכשיו אנחנו נעלה אותו ברביעית, אנחנו נקבל את 1. ולכן שורשי היחידה מסדר 4 נמצאים בקבוצה הזו. רגע, אבל אני יכולה, במקום לכתוב 3 כפול 4, לכתוב 4 כפול 3. מה יקרה? בואו אני אראה לכם. אז הנה, במקום 3 כפול 4, אני כותבת 4 כפול 3. מה יקרה כאן? פה יהיה 4 בפנים וה3 בחוץ. Z2 ברביעית זה שורש אחר מסדר 12. כשאני מעלה אותו בחזקת 3, אני מקבלת את 1.
כלומר, מה קיבלנו? שגם שורשי היחידה מסדר 3 נמצאים בתוך קבוצת שורשי היחידה מסדר 12. אבל רגע, את 12 אני גם יכולה לכתוב כ-2 כפול 6, ואז יהיה לי כאן 2 ו-6. אז גם שורשי היחידה מסדר 6 נמצאים שם, ומסדר 2 נמצאים שם. תופעה מאוד מעניינת. את הדבר הזה אפשר לעשות עבור כל n שהוא פריק. פריק פירושו שאפשר לכתוב אותו כמכפלה של שני מספרים שהם קטנים מ-n ומכפלתם שווה ל-n. אבל אסור לקחת את אחד, זוכרים? למשל, אם הייתי לוקחת סדר 15, שורשי היחידה מסדר 15, את מי הם יכילו? את שורשי היחידה מסדר 3 ושורשי היחידה מסדר 5. אבל 7 לא עובד. אני יכולה לכתוב את 7 כפול 1 כפול 7, אבל זה לא נקרא מספר פריק. אנחנו צריכים לכתוב את זה כמכפלה של שני מספרים שהם לא 1 וקטנים מ-15. הטריק הזה יעבוד. נחמד. עכשיו נשאלת השאלה, האם הדבר הזה עובד כשהמספר שלי הוא לא 1? אני רוצה שאותו טריק יעבוד, אני שואלת את עצמי, האם הטריק יעבוד כשאני מוציאה שורשים במספר אחר שהוא לא 1? בואו נבדוק את זה. מה אנחנו עומדים לבדוק? אני מזכירה לכם. אני לוקחת z שונה מ-1, ולוקחת איזשהו שורש מסדר n, כשאני יודעת ש-n הוא מספר פריק, הוא איזשהו m כפול l. תזכרו ש-m ו-l מספרים קטנים מ-n, אבל אף אחד מהם הוא לא 1. ולכן אנחנו נקבל מספרים מ-2 ומעלה, אפשר לדבר על שורשים. ואנחנו נעלה אותם בחזקה ואנחנו נשאל את עצמנו, האם התוצאה שקיבלנו היא שורש מסדר n של אותו z? בואו נבדוק את זה. אז אני לוקחת את z שווה 2. כמובן, אם אנחנו מדברים על שורשים, דבר ראשון שעושים, מעבירים לייצוג טריגונומטרי. 2 שווה לשני סיס 0. בואו נמצא את השורשים מסדר 12. zk שווה, הצבתי בנוסחה, 2 בחזקת 1 חלקי 12, סיס 30k. עכשיו בואו נראה מה קורה. אני לוקחת את zk ששווה ל-12, zk בחזקת 12 ששווה ל-2, ועכשיו אנחנו נפרק את 12 כמו שעשינו קודם. zk בחזקת 3 כפול 4 שווה 2. עכשיו נשים את הסוגריים. zk בשלישית בחזקת 4 שווה ל-2. כשאני לוקחת את zk בשלישית, הנה מה אני מקבלת. זוכרים? הנה zk, בואו נעלה בשלישית. במקום 1 חלקי 12 יהיה לי 3 חלקי 12, ואני צריכה לכפול את k ב-3. אני עדיין מקבלת 2. כל הזמן מקבלים 2, אני לא משנה כלום, אני רק משחקת עם החזקות. תסתכלו מה קיבלנו. 2 בחזקת 3 חלקי 12 זה 2 בחזקת רבע. 30 כפול 3 זה 90, וה-k נשאר k. הנה מספר. העליתי אותו בחזקת 4, קיבלתי 2. שימו לב, אנחנו קוראים למספר הזה d, שיהיה לנו קצת יותר קל להתייחס אליו, כי השם שלו קצת ארוך, נקרא לו d. מה כתוב כאן? d ברביעית שווה 2. מה המשמעות של זה? אם d ברביעית שווה 2, זה אומר ש-d הוא שורש מסדר 4 של 2. כלומר, אבל d בחזקת 12 לא נותן 2, כי אם אני לוקחת את זה ומעלה בחזקת 12, שימו לב, כבר המודול חורג מ-2. אנחנו לא נוכל לקבל את 2. אז d בחזקת 12 הוא לא 2. הוא לא שורש מסדר 12 של 2. התופעה לא נשמרה. אבל קבוצת השורשים מסדר 12 מכילה d'ים כאלה. מה זה d'ים כאלה? זה מספרים שאם נעלה אותם בחזקת 3, אז נקבל שורשים של 2 מסדר 4. זה מה שקיבלנו. אנחנו לא מקבלים שורשים אחרים, מקבלים קבוצה של מספרים שקודם נעלה אותם בשלישית, ועכשיו יש לנו שורשים של 2, אבל מסדר 4, לא מסדר 12. אז התופעה לא ממש נשמרת, אבל מקבלים תופעה מעניינת אחרת, כאשר המספר שלי
הוא לא אחד. זהו, סיימנו להפעם. פעם הבאה נלמד נושא חדש שנקרא פולינומים. עד כאן.